איך זה ללכת על ארבע? כמו מין הנאלי, רק בלי הקטע שאתה מתחיל לראות כוכבים. בוא נתקדם לתחקירים. נו, איזה תחקיר הפעם? אוקיי. מדובר באזרח פשוט שקנה בקבוק מים מינרלים תמים למראה, אבל בסופו של דבר התברר שהוא... דבר? כן. ככה אני אומרת. התברר שהוא שתה נפט. מי המתלונן? איווט ליברמן. אהה. זה מסביר כמה דברים. מה שיותר בעייתי, שאחר כך הוא קינח בסופגניה תמימה למראה, שלמעשה הכילה 18 קילו מלט. חוסר מזל הייתי קורא לזה. והוא יבוא לכל בוטק הבא? אה, כן, אבל הבעיה היא שהוא רוצה קודם כל שנשאיר אותו בעילום שם, זה דבר ראשון, שנעוות את קולו, ושנפער לו טיפה את השושנית. אבל עכשיו זה בעצם בעייתי כי כבר חשפת מי הוא. לא, זה מה שבעייתי. מה? הוא רוצה שיעבטו את קולו. נו. אתה יודע מה זה אומר מבחינתי? לא, מה? ללכת הביתה, ללמוד טקסט, לעשות חזרות עם איווט על הטקסט שלו, לקום ב5:30 בבוקר, ללכת לאולפן, לעשות חזרות בדיוק עם השפתיים שלו על הקול שלו בזמן שהוא אומר, זה היה אצלו בקליניקה, הוא התקרב אליי ואמר לי, אל תדאג, זה רק סאקשן, זה רק סאקשן. תקראי לי משוגע, אבל יש לי שאלה. למה לא ממציאים חזיות לגברים? כמעט. למה אתם לא מעוותים לו פשוט את הכל באמצעים טכניים? מה זאת אומרת? הוא ידבר רגיל, ויש אמצעים טכניים נורא פשוטים שמסובבים, וזה מעוות הכל, לא מזהים. ואז הוא לא יצטרך לבוא אליי ואני אחכה את הקול שלו, ואז אני אגיד... ואז הוא אמר לי, אל תדאג, זה לא כואב, זה לא כואב, זה רק סאקשן. בדיוק, בדיוק. אתה יודע מה יש לי להגיד על הרעיון הזה? לא. אתה לא יודע מה יש לי להגיד על הרעיון הזה? לא, אין לי מושג. בהייטק אתה מבין? מבין קצת, לא הרבה. למה צעירים הולכים להייטק? כי הם רוצים להעלות איזה רעיון גאוני, שאיזה חברה אמריקאית תקנה אותם במאות מיליוני דולרים, והם לא יעשו כלום כל החיים. יפה. ואיך קוראים לסוג כזה של רעיונות? לא המציאו לזה שם. חבל, חבל, כי אם היו ממציאים לזה שם, זה היה סטארט-אפ מטורף. אבל לא המציאו. חבל. יאסי. רק תזכיר את השם רק. אני? אני הייתי יוסי. מה? חנן אשראוי. חנן אשראוי! הורדתי את הפלולה המטורפת הזאת שהייתה לך על הזה. בוא נה, לא יאומה. לא, אתה עובד עליי, אתה לא חנן אשראוי. באפי גינת, בחייך, מה? אתה לא מזהה. עזוב. אתה לא מזהה? מה שכנע אותך בסוף, לסי, לחזור הביתה? דורון מזר. דורון מזר? הוא היה זקוק להשתלה. ומה הקשר שזה אלייך? אני התורמת, הוא היה זקוק דחוף לשיער. רגע, אני רוצה להבין. השתילו לדורון מזר את השערות שלך? לא רק. ראית את החיוך של דורון לאחרונה? ואת האוזניים? רגע, מה זאת אומרת? השתילו לו את האוזניים שלך? את האוזניים. אז איך את שומעת מאז? אה? שאלתי איך את שומעת מאז. צודק, צודק. זה לא הדבר היחיד שהשתלתי לו. מה עוד? אמרתי, את החיוך. מה זאת אומרת? השתילו לדורון מזר את החיוך שלך? לא, אבל עשיתי לו נעים בכל מיני מקומות אינטימיים עד כדי כך שהוא חייך במשך כמה שבועות. הבנתי. ומה יוצא לך אבל מכל ההשתלות האלה? שיר. מה שיר? אני חוזר הביתה, אני חוזר אלייך, אני חוזר הביתה אל השמש ואלייך. אני חוזר הביתה, אני והגיטרה, אני חוזר הביתה. לא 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 לא. עסקה משתלמת לשני הצדדים, אני לא מספק.
לסי תירגעי. ארצה. סליחה.